שיעורים הקודמים ראינו שהבורא יתברך מצפה מהאדם שיגדל, ואנחנו איך יכולים לגדול? על ידי זה שהאדם מסתכל מי זה האבות שלו, מה המדרגה שלו, כמה הוא גדול, כמה הוא חשוב, כמה לא מתאים לו לעשות מעשים כאלה ואחרים שאינם תואמים את מעמדו בתור בנו של מלך ובנם של גדולים. והיום נראה מה אומר הרב בסעיף ב'. יש לנו לדעת כי השם יתברך בחר ישראל מכל 70 אומות מפני שהם מקיימים התורה והמצוות באימה וביראה בכל לבבם ובכל נפשם, שנאמר היום הזה השם אלוהיך מצווך לעשות, וכתיב את השם אמרת היום להיות לך לאלוהים והשם ממך להיות לו לעם, ואומר ולתיתך עליון על כל גויי הארץ, ואומר מה אתה ישראל, מה אדוני אלוהיך שואל מעמך כי אם ליראה את אדוני אלוהיך לשמור את מצוות אדוני אלוהיך, ואומר אין לאדוני אלוהיך השמיים ושמי השמיים, ואומר רק באבותיך חשק השם, ואומר ומלתם את עולת לבבכם, ואומר את אדוני אלוהיך תירא הוא תהילתך והוא אלוהיך, ואומר ואהבת את אדוני אלוהיך, ואומר כי מי גוי גדול, ומי גוי גדול, כי מי גוי גדול אשר אלוהים קרובים, לא אלוהים קרובים אליו, כאדוני אלוהים יכול לקרנו אליו, כן? ואומר ואתכם לקח השם, ואומר כי ים קדוש אתה לשם אלוהיך, ואומר ואתה אם שמוע תשמעו בקולי ואתם תהיו לממלכת כהנים וגוי קדוש, ואומר קודש ישראל השם, אומר ישראל אשר בך את פער. שימו לב, כל המאמר הזה פסוקים, שכל פסוק פה מדבר בעד עצמו. פסוקים הללו רבותיי מדברים אלינו וצועקים אלינו. למה השם בחר בנו? מה המיוחד בעם ישראל? אשר בחר בנו מכל העמים, ומה יש בנו שאין באחרים? מה המיוחד בעם ישראל? ואנוכי נטעתיך שורק כולו זרע האמת, אומר הנביא. זה לא איזה עוד ענבים, זה ענבים משובחים ומיוחדים, וזה עם ישראל, כרם השם בית ישראל. והקדוש ברוך הוא נתן בעם ישראל נשמה גדולה וקדושה, מה שאין באומות העולם. והנשמה הזאת נותנת לאדם כוח לנסוק ולעלות למעלה, כי היא רוצה להידבק בשורשה. כל דבר בטבע שלו רוצה להידבק בשורשו. כל דבר שואף להידבק לשורש שלו. ככה זה התכונה של המציאות שלנו. תראו, האש שהיא למעשה יותר רוחנית מכל הדברים, היא עולה תמיד למעלה, שואפת לעלות למעלה. כל דבר שואף ודבק להידבק, שואף תמיד להיות ולהידמות לשורשו. וככה יהודי בטבעו, בפנימיות שלו, זה ידבק בשורשו. ומהי הדבקות? כבר אמרנו, הדבקות ברוחניים היא בהשתוות הצורה. מה זה אומר השתוות הצורה? להיות דומה לבורא. במה להיות דומה לו? במעשים. מה הוא רחום הפתה רחום, מה הוא חנון הפתה חנון, מה הוא גומל חסדים, כל זה מאיפה קונים? לדי שאדם משלים את עצמו בלימוד תורה, והתורה למעשה היא כמו, אי אפשר לנשמה לדלוק. הרי הנשמה נר אלוהים נשמת אדם. יכול נר לדלוק בלי שמן? לא. זה אומר שלמה המלך. מה אומר שלמה המלך? אומר שלמה המלך, בשמן, בגדיך היו לבנים תמיד, ושמן על ראשך הלכסר. מה זה השמן הזה? שמן זה התורה, שלמעשה מה שמבעיר את הנשמה. כל יהודי יש נשמה, ולמה כולם לא נשמתם לא בוערת? אין לו חומר בעירה. הוא לא משתמש, אין לו תורה מסכן. אז מה יניע אותו? מה משנה מניע אותו? זה רק הגוף, הנשמה מסכנה שם שוכבת חולה, אין לה אוכל. לא מקבלת מזון, אז היא חולה, היא צריכה אינפוזיה. מסכנה לא מקבלת. מי מקבל את הכוח שלו? רק הגוף. מה אתה מצפה שיהיה? מי שולט? בדי הגוף. אז אתה רואה את התוצאות בשטח. גוף, גוף, גוף ירחם השם איך נראה העולם. אבל רבותיי, ברגע שהנשמה מקבלת מזונה, והאדם מתחיל לנסוק למעלה, כבר ראינו למעלה בפרק הקודם, לאן נסקו האבות ולאן הם הגיעו. בך בחר השם אלוקיך להיות לו לעם. אנחנו רבותיי ואנוכי נטעתיך שורק כולו זרע האמת, זה לא סתם חלילה איזה מאמר שהקדוש ברוך הוא אומר לנביא. לא ככל הגויים בית ישראל, ממש לא.
בגופם, הרבה אנשים, מה ההבדל? אני יהודי, אני בן אדם, הוא בן אדם, אני אתה גזען? מה זה קשור לגזענות בכלל? מה זה קשור לגזענות? זה שטויות והבלים. יהודי זה מורכבות אחרת מגוי. זה כמו שתגיד לי, תשמע, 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 תשמע. אני סוג דם אחר, אתה סוג דם אחר. גזען! מה זה גזען? זה משוגע. יש לי סוג דם אחר, אתה יש לך או פלוס, או יש לו מינוס, לא יודע מה. זה גזענות. אדם שיש לו נשמה, באדם שאין לו נשמה, מה לעשות שזה שני סוגי בני אדם שונים לחלוטין? זה נפש באמת ויש לו נשמה גדולה מלמעלה. מה אתה מצפה שהם יראו אותו דבר? זה ודאי נשמתו מושכת אותו למעלה. גם הגוף מושך כלפי מטה, אבל יש מלחמה, מאבק. ובוודאי שברגע שאדם עוסק בתורה, אז מה שחז"ל אמרו אותנו, לימדו אותנו במסכת בבא בתורה, בראת יצרה באדם, בראתי לו תורה תבלין. אבל אדם שלא עוסק בתורה, הוא נמשך למטה, אבל גוי, כל מהותו זה העולם הזה, אין לו כלום. זה מה שיש לו. מה יש לו? העולם הזה. אין לו מציאות אחרת. אין לו משהו אחר. בשביל זה גם תראו שגויים בדרך כלל לא מרגישים ריקנות כמו יהודים. אין להם ריקנות כמו יהודים. הוא יכול להתעסק עם העולם הזה וזה מלא אותו. יהודי יכול ללכת ולעשות ולעשות וכל הזמן הוא מחפש את עצמו. למה מחפשים? למה רק ישראלים מחפשים את עצמם? למה גויים אחרים לא מחפשים את עצמם? לא תמצאו כמעט, אין דבר כזה. ואם תמצאו, מסתם שהבן אדם הזה יש לו נשמה יהודית. גוי נהנה מלהשתכר וזה מלא את כולו. נהנה מלהשתגע וזה מלא את כולו. יהודי מרגיש? זה לא זה. זה לא זה. הולך שם מבר בינה עושה עבירה כזאת? גם לא זה. גם לא זה. מה? תאבד. הוא לא מבין שהמילוי שלו זה לא זה. זה כמו תיקח עכשיו. פעם היו האופנועים, היו נוסעים עם האופנועים עם דלק עם תערובת, מי שזוכר. זה היה מנוע פעימה אחת, אז היו שמים להם שמן ודלק ביחד. אם היית שם דלק רגיל, הלך מנוע. אבל זה דלק, אין שמן. היום כבר לא, היום כבר זה, עשו להם שמן לבד, זה לבד, עשו אותם כבר שוכללים. אבל פעם, גם המכונות של, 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 של הגננים, כולם, היה דלק תערובת. הייתי מישהו בשכונה, קנה כזה מכשיר, הוא לא מבין למה, חדש, המנוע לא עובד. ריבונו של עולם, שם את הדלק רגיל, שרף את המנוע, חדש, רק קנה אותו, הלך. מה? זה לא שלו. מתי אדם חושב, אני מלא את עצמי, יש מילוי לגוף. יש פה ממלאים שמן ברקס. שמן ברקס זה סתם קוראים לזה שמן, זה לא שמן, זה נוזל בלמים. זה נוזל הידראולי בכלל. אם תשים שם שמן, הקדוש ברוך הוא ירחם על זה שנוהג באוטו ועל זה שלפניו. אוי ואבוי, מה יהיה שם? זה נוזל בלמים. פה לא שמים שמן מנוע, פה שמים נוזל בלמים. פה שמים מים ירוקים. אוי ואבוי מי שישים שם שמן. ופה שמים שמן. אוי ואבוי מי שישים איפה שישים שמן מים. זה לא ילך, כל מקום. הגוף צריך את שלו. אבל הנשמה לא מקבלת שלה, בן אדם מרגיש כל הזמן ריקנות, חוסר סיפוק, הרגשה של, מה אני עושה בחיים האלה? בזה אתה יכול לשמוע כל הזמן מהישראלים. איך אתה מרגיש? על הפנים, על הפנים, על הפנים. כל החיים הוא על הפנים, תסתובב קצת. כל הזמן על הפנים, תסתובב קצת לאגב. מה, אדם גרד לך אגב קצת? כל הזמן הוא על הפנים. פעם שאלו מישהו. למה שבן אדם יפתח קוברים אותו שהוא הפנים שלו למעלה? הוא אמר, כי כל החיים הוא היה על הפנים, עכשיו צריך לשים אותו קצת על הגב. הוא כל החיים היה על הפנים. זה מה שאנחנו צריכים. אדם צריך לדעת. הנשמה צריכה לקבל את הדלק שלה, לא מקבלת. אז גוף לבד, נשמה מסכנה באשפוז חולה. נשמה שלו חולה. כן, כמו שאומר הרמב"ם, חולה הנפשות. והוא מתהלך עם גוף בריא, אבל נשמה חולה. מה הפלא שהוא ירגיש ככה? אז הקדוש ברוך הוא לא בחר בנו סתם. ואנוכי נתתיך שורק, אתה משהו מיוחד, אתה לא רגיל. לך בחר השם אלוקיך. כל הפסוקים שהרב הביא פה, כל הפסוקים. את השם האמרת והשם האמירך. תתך עליון על כל גוי הארץ. אתה לא עוד גוי. ומיך עמך כישראל, גוי אחד בארץ. גוי אחד בארץ. מה זה גוי? גוי זה עם. גוי אחד, עם אחד. המדרש אומר, 70 הם המלאכות, ו-80 פילגשים, ועלמות אין מספר. יש מלא גויים בעולם. אבל אחת היא יונתי תמתי, אחת היא לאימא. מי זה האחת? זה רק עם ישראל. זהו זה. שום דבר. כולם רקחות וטבחות. כולם באו רק לשמש את עם ישראל. הרב אומר, מסכת פסחים,
דף סמכתב, אומרת הגמרא שלעתיד לבוא, לעתיד לבוא, כתוב של, שלא ימותו, שערו חיים. פסוק אחד אומר שהוא בילע מוות לנצח, אז אין מוות. פסוק שני אומר, והנער בן 100 שנה ימות. זאת אומרת, תחליט, נער בן 100 שנה ימות. זאת אומרת, מי שיגמות בגיל 100 יגידו, מסכן, איזה ילד, מסכן, בגיל 100. זה נער. תחליט, אם הנער בן 100 שנה ימות, זאת אומרת שיהיה מיטה. אם אתה אומר בילע המוות לנצח, רק שאומר מה זה בילע המוות, השם יבלע את מלאך המוות, יערים אותו מן העולם. אז תחליט, רגע, יהיה מיטה או לא יהיה מיטה? אומרת, אמרה לה קשיה, כאן בישראל כאן באומות העולם. ישראל, לא מתאים, אומות העולם. אז אמרה, אומות העולם, מה היא בעיה? מה הם עושים פה? מה יעשו בבית המשיח? קח אותם לג'הנם, מה הם יעשו פה? אומרת הגמרא, לא, הם צריכים להיות פה, למה? הם צריכים להיות שמשים של עם ישראל. מי שרת אותנו? אני אמרתי, אני בוחר את אובמה לנקות לי את השירותים. הוא שלי, אני כבר שאף אחד לא אשים עליו עין. זה מנה אותו שהוא ינקה. אלה, אני לוקח אותם. מה אתם חושבים? כל אחד, כמה עבדים עתיד להיות לו לעתיד לבוא? הגמרא אומרת, כמה עבדים? 4 כנפות. כתבו שבלעתיד לבוא, ותפסו מכל גוי הארץ 70 איש בכנף איש יהודי. אוקיי. אז כמה יש לנו? 4 כנפות הארץ, 70 איש, בכנף איש יהודי, ב-70 אומות. 70 אומות, 70 איש. מראה עושה חשבון, כל אחד יהיה לו 2,800 עבדים. אתה צריך קריה רק להחזיק את העבדים שלך. שתבין מה יהיה לעתיד לבוא. אלה, אומרת הגמרא, אלה אצלם, הנער בן 100 שנה ימות, אבל יהודי לא ימות. יש הבדלי יחס. אותם השם מחזיק בשבילך, למענך, לטובתך. כל מה שנברא בעולם הזה, בשבילי נברא העולם. אדם כך צריך לדעת. אדם נברא יחידי. כשאנחנו יכל לברוא את העולם בשנייה אחת, עם מיליארד בני אדם, 10 מיליארד. למה ברא אחד? בשבילי נברא העולם. דע לך, כמו שהקדוש ברוך הוא לקח את האדם הראשון ואמר לו, העבירו על כל אילני גן עדן ואמר לו, תן דעתך שלא תחריב את העולמי, כל אחד צריך אחריות על העולם. כל העולם עומד עליך. הכל עומד עליך. מה יהיה שנה הבאה? אחרי ראש השנה, מה ייגזר? אתה תחליט. אתה, כן, אחד. אחד מאיתנו יחליט מה יהיה שנה הבאה. כי המעשה שלך יכול לשנות מקצה ועד קצה. אז כל אחד צריך להרגיש אחריות כללית וגם אחריות פרטית ודאי. אז אי אפשר להיות ככה כמו איזה בת יענה, לטמון את הראש בחול ולהגיד לו, ראיתי, לא שמעתי. אתה יהודי, אתה בן של מלך מלכי המלכים, המעשים שלך קובעים, והם משנים את מציאות העולם. לכן כל אחד מאיתנו צריך לדעת כמה אחריות רובצת על כתפיו. לכן, זה מה שאומר הרב, שהשם בחר בישראל מכל אומות העולם, לא בגלל שהם יודעים לעשות ספורט, ויש לנו שחקנים טובים בכדורגל, זה שייך ליוון. אמרתי לכם כבר כמה פעמים מה זה יוון. יוון זה 3 אותיות שכולם פס. יוד, וו, נון. עץ הרע מתחיל תמיד בקטנה. קצת. אחר כך וו, אחרי זה הוא מכניס לך עם נון לתוך האדמה. הכל לאט לאט. יש לו עבודה, הוא עובד. הוא לא נח. אתם יודעים, בעל חובות הלבבות כותב, תראה, כמה אתה צריך לעבוד נגד עץ הרע. אומר עץ הרע, תראה, הוא אף פעם לא מתייאש. כמו שאני אומר לכם תמיד, עץ הרע הוא ברסלב. הוא כל הזמן. הוא עוקד והוא שמח. והוא רוטף אחרי האדם כל ימיו. ואף פעם לא מתייאש ממנו. ואפילו שהאדם מנצח אותו, בדרך כלל מישהו שמנצח אותך פעם, פעמיים, אתה מתייאש ממנו. תנצח אותו מיליון, מיליארד פעם, תהיה משה רבנו והוא ירדוף אותך. הוא לא יעזוב אותך. הוא לא עוזב. ואז האדם לא שם לב לזה, הוא חושב שאם הוא ניצח אותו גמרנו, הוא הלך. אין הלך. אין דבר כזה הלך. זה כמו זבוב, חז"ל אומרים שבסך הכל למשל יש זבוב. בן אדם עושה לזבוב ככה, חכה שנייה, ומה שם עוד פעם בא? יבדך! בא יושב לך עליו. היו טוב, בא לפה. הוא לא עוזב. זבוב, יש לו 1,000 עיניים. מי שלא יודע, כל עדשה יש לו 1,000 עדשות. כל אחד 1,000 עדשות. תראו אותך מכל הזוויות. ככה תראו בדיוק. זה יצרה הוא כמו זבוב, חז"ל אומרים, במסכת עבודה זרה. הוא יצרה, הוא מלאך המוות, הוא השטן. יורד ומסטין, עולה ומקטרג. בישראל בעל שם טוב, אבא שלו מסביר, הוא אומר נפלא. הוא אומר, תראה, מה זה יורד ומסטין עולה ומקטרג? הוא יורד, מפתה אותך. אז הוא עולה למעלה, הוא אומר, תראה, בדרך כלל כשאדם עושה עבירה, פתאום אחרי העבירה, איזה יורד תשובה נהיה לו, איזה מטומטם אני, מה עשיתי, למה חטאתי, איזה שוגע בשביל שטות כזאת.
שואל הרב, מאיפה באה עברי התשובה האלה? הרב, בן אדם עשה עבירה, והעבירה גוררת עבירה. איך ייתכן שעבירה גררה פה מצווה של עירור תשובה? מאיפה זה בא? הוא אומר, לא, זה לא ככה. הוא אומר, זה לא קשור לזה. הוא אומר, עצם העובדה שהוא הכתיא אותך, הוא עזב אותך לרגע, כי הוא עלה לשמיים כת רגע עליך, באותו רגע אין לך יצר הרע, אוטומטית אתה עכשיו מגיע לעירורי תשובה. שמעתם? הוא לא פה, הוא הלך. הוא עזב אותך, הוא הלך להלשין. זה משטב זה. היית אומר, עצר ולא שמע. הנה, בבקשה, זה החמור הזה, אתה רואה? הוא הכתיא אותו, עוד למעלה. כך אומר הבעל שם טוב. אז זה אדם צריך לדעת. אז הוא לא נח. הוא לא נח. הוא כל הזמן במרדף, הוא לא יעזוב אותך. אתה ישן לו והוא ער לך. לכן אדם צריך לדעת להיות חזק. לדעת שאין ביטוח לאף אחד. להילחם ולהילחם ולהילחם ולהילחם. לדעת שהמלחמה היא מלחמה קשה. הוא לא יעזוב אותך. בגמרא אומרת מסכת עבודה זרה, יצר הרע, הוא יצר הרע, הוא מלאך המוות, הוא השטן. זה אותו אחד, הוא רק מחליף בגדים כל פעם. כל פעם מחליף בגדים והוא בא. אומרת הגמרא, אמרו עליו על מלאך המוות, איך הוא נראה? כולו מלא עיניים, כמו הזבוב. אלף עדשות בכל צד. אין, לא רואים כלום, חוץ מעיניים אין כלום. למה? מה אתה אומר, למה שם כולו מלא עיניים? איזה עיניים? עיניים כחולות, עיניים ירוקות, עיניים חומות, כל הצבעים. איזה עיניים ורחם השם. למה? אומרת הגמרא, לומר לך שכל מה שנפלת בידו זה בגלל שהלכת אחרי העיניים. רבותיי, העיניים של האדם לוקחות אותו רחוק, רחוק, רחוק. עין רואה, לב חומד. למה לב חומד? כי הלב זה מרכז הדמיונות. דמיונות, רגשות, מתחיל לדמיין ושט על כנפי הדמיון. אתם יודעים, הדמיון? הוא כנער סוחף, אין לו התחלה ואין לו סוף. בשביל זה חזל אומרים, אירורי עבירה יותר קשים מהעבירה. למה? איך אירורי עבירה קשים מהעבירה? אדם עשה עבירה, אתה אומר, זה האירור שבעבירה יותר גדול? כן, אתם יודעים למה? כי לעבירה יש סוף. עשית, ראית שזה שטויות. אבל באירורים, הוא ממשיך, הוא מדמיין לעצמו. אף פעם אין לו סוף. זה נורא והיום. כשעשה עבירה כבר עשה, די, בום, מבין שהוא טעה. לא משנה שככלב שב על כאוקן כסיל שונה בעיוולתו. אדם עושה עבירה מחר, אומר היום, איזה שטויות, ומחר הוא חוזר אותו על אותו שטות. ככלב שב על כאו, אומר רבנו יונה. אותו רבנו שאנחנו עומדים פה, בספר שערי תשובה. אומר רבנו, מה זה ככלב שב על כאוקן כסיל שונה בעיוולתו, שאומר שלמה המלך? כמו כלב ששב על הכי שלו, כסיל שונה. מה זה כסיל שב על כאו? אומר הרב, כלב מה אוכל? אתם יודעים, בהלכות פסח למדנו כלל. כל דבר שלא נפסל מאכילת כלב, עדיין יש בו איסור חמץ, נכון? למה אכילת כלב? כי כלב אוכל דברים מעושים. ואם כבר כלב אפילו לא אוכל את זה, זה כבר, זה כבר לא חמץ. זה לא חמץ שהתורה דיברה עליו. אפילו שזה חמץ, זה לא אומרים על זה על בעי ראו בעלי מצא. אומר הרב רבנו יונה, כלב, לא די שאוכל דברים מעושים גם ככה. לא די שמה שאכל מאוס הוא גם מקיא את זה חוץ מכבודכם, ואחרי זה הוא אוכל את זה עוד פעם. איזה מעבול זה! זה כלב שבל כיו כסיל שונה בעיבלתו. עשית אתמול את העבירה ושלשום לעוס ופעם אתה חוזר ופעם אתה... מה? תעצור כבר? ראית שאין בזה כלום, ראית שזה מוריד לך רק למטה. הוא כל יום חוזר ומבטיח לעצמו, לא לא, היום יהיה יותר טוב, היום זה יהיה מצוין. אני אומר לך, היום חבל לך על הזמן, באמת חבל לך על הזמן, באמת חבל לך על הזמן. חבל שאתה שורף את הזמן שלך בעבירות, בזמן שיכולת לקיים מצוות, יכולת לעלות ולהתעלות. לא סתם בחר בנו הבורא יתברך. לכן אם אדם באמת ייתן את הדברים האלה לליבו והחי, ייתן לליבו. אדם חי, אז הוא יכול לתת לליבו. אדם מת לא יכול לתת לליבו. לרשעים בחייהם כרואים מתיים, אז אין לו לב בכלל. הלב שלו לא עובד. אז אם היא תדבר, אבל ברגע שהאדם ממלא את הלב שלו בתורה ומנקה אותו ומתאר אותו, אז מתחיל להיכנס לאור התורה בליבו, ואז הוא מתחיל להיות חי שנותן לליבו, הוא מתחיל להבין, הוא מתחיל להפנים. הרבה אנשים אמרו לי, הרב, אני הייתי בא לשיעורים בהתחלה, לא היה נכנס כלום. במשך הזמן, וואו, הייתי חוזר כמו מטאו. איך זה? לאט לאט. אמר מישהו פעם, אתם הדתיים עושים שטיפת מוח. זה בטח שעושים שטיפת מוח. על כל הזבל שמילאת בראש שלך, בטח צריך שטיפה. צריך לך גרניק. כל הזבל שהכנסת, איך לא צריך שטיפה? בטח צריך שטיפה. אבל מי שעושה שטיפת מוח זה בטלוויזיה. כל הזמן, הדתיים, הדתיים, הדתיים. אתה אפילו בלי לחשוב אומר הדתיים, הדתיים. בדקת פעם, ראית, הסתכלת. אין מישהו בעולם שבודק דברים כמו התורה שלנו. כל דבר בודקים ולא מאמינים לאף אחד. אם יש מישהו בעולם שלא מאמין בכלום, זה התורה. לא מאמינה לאף אחד. הכל זה חקירות. תראו, תנאים לא מאמינים אחד לשני. מה פתאום? למה? טק, טק, קושיות, תירוצים, פפם, פוצצים אחד, אין, אין מי שיראה בגמרא. גמרא זה משהו
חס ושלום אני אומר, כן, משהו אכזרי מאוד. מבחינת האמת שלה זה אכזרי מאוד. תהיה רבי יוחנן, תהיה ריש לקיש, תהיה רבי שמעון בר יוחאי, תהיה רבי עקיבא, תהיה רבי אליעזר, לא משנה מי אתה. טח! יריות, קושיות, מה פתאום? אנחנו צריכים לראות איזה לשונות. רבי עקיבא ורבי אליעזר נחלקו בעניין של פסח. רבי עקיבא רוצה להוכיח לרבי אליעזר, אז הוא אומר לו, שמע, לפי דבריך, אז פסח לא ידחה שבת. פסח לא ידחה שבת. הוא רצה להזכיר לו, הגמרא אומרת, רצה להזכיר לו, כי רבי אליעזר גמרי התעקר אליו. הוא שכח את הגמרא מה שהוא אמר, את הלימוד שלו. אז הוא רצה להזכיר לו, אבל רבי אליעזר הפגיש פגיעה, כאילו הוא אומר לו, מה, כאילו אתה, לפי דבריך, אתם יודעים מה הוא ענה לו? עקיבא, בשחיטה ישבתני, בשחיטה תהיה מיטתו. כך הוא אומר לו. הוא אמר לו, אתה תמות בשחיטה. ככה רבי אליעזר אומר לו. אמר לו רבי עקיבא, אל תחפירני בשעת הדין. תשמעו מה שהוא עונה לו. הוא לא מפחד, הוא לא רואה בעיניים. עכשיו אל תדבר איתי, מיטה לא מיטה. אנחנו מדברים עכשיו על דין, אתה תענה לי מה שאני אומר. אתם מבינים על מה אני מדבר איתכם, רבותיי? רבי עקיבא נהרג בשחיטה. ותסתכלו מה שקורה כאן. מלחמת עולם. מה הולך כאן? לא רואים כלום. עכשיו יש תורה, יש אמת, מיטה, לא מיטה, זה לא מעניין עכשיו. רבי עקיבא צריך לרעוד, סליחה, כלום, הוא ממשיך הלאה. אתם מבינים על מה אני מדבר איתכם? מי שיסתכל על הדברים האלה באמת, יראה, בואי נה, אין שם משוא פנים. אין משחקים. אנשים חושבים שתורה זה... אספר לכם משהו שקרה לי היום. אני כל כך, כל כך מרחם וכל כך כואב לי בלב מה עשו לעם שלנו, באמת. בא אליי היום איזו אישה אחת. שבא אצלי. סיפרה לי מסכנה, עברה תלאות בעלה שלו אחרי מה שעבר ונפטר. ועברה באמת איסורים גדולים, והיה השאיר איזה עסק, והם לא ידעו להתנהל איתו, ונשארו בחובות, ומכרה את הבית להחזיר חובות, ונשארה בלי כלום, ממש ירחם השם. מה אני יכול להגיד לה? אמרתי, הגברת, תראי, אתם שומרים שבת? תשמעי, שבת זה מקור הברכה, תנסו להתחזק בשבת, בעזרת השם יסייעתא דשמיא. מה, באתי לפה שתחזיר אותי בתשובה? אמרתי, כאילו, מה באת? לרב או באת למי באת? מה, את חושב שאני קוסם? בואי נלחץ על כפתור והכל יהיה בסדר. מה? טוב, את יודעת מה, עזבי, לא שבת. בבוקר, ליטול ידיים, עוד פעם אתה מחזיר אותי בתשובה. אתם מבינים, מה אנשים חושבים? נהיה סטיגמה שכאילו רבנים זה כל הקוסמים האלה וכל המדרומים האלה. קחי קילו אבנים, שתי קילו חול, תעשי טיצי מעל הראש. זה נהיה בית משוגעים. גברת! אני לא מבין מה את מדברת. מה, אנחנו מאוד מאמינים שלא... אני אמרתי לך שאת לא מאמינה, ואם את מאוד מאמינה, אז איך אפשר לחלל שבת שאתה מאמין? אני אכנס עכשיו לפולמוס הזה? לא נכנס לזה. אבל מסכנים, תסתכלו איך מסכנים. ויש גם מלא חילונים שהם עושים, מחללים שבת וטוב להם. אמרתי לה, גברת, אני לא נכנסת עכשיו לפולמוס. זה לא המקום, ולא הזמן. אז בשביל מה באת אליי? תעשה לי ברכה. אמרתי לה, ברכה, השם מברך אותך שתצליחי, שיהיה לך כל הישועות. אז גם אני אחשוב על זה, תחשבי, תהיי בריאה. אבל תראו איזה זוויות שיגעו את האנשים. מה זה רב? מה רב אמור לעשות? ללמד את עם ישראל איך ללמוד, איך לחיות חיי תורה, להגיד לך שהקדוש ברוך הוא נותן לך מכות כדי שתתעורר. מה רב אמור להגיד? כן, גברת, חללי שבת, תעשו עליי שבת, תביאו בשר טוב. מה אני אמור להגיד לה? כן, כן, מה אני אמור להגיד? אני לא הבנתי. מה אנשים חשבו שבאים לרב, מה הוא אמור להגיד להם? להביא להם כל מיני, כאילו איזה אפר סוטה, כאילו תצרפי ותשים בתוך מים, תראי כמה כאלה מקופלים, משוגעים יש. קח את זה, צרוף את זה במה, צרוף את זה, שים את זה בתוך המים, תשתה. לא תקבל מלאריה שלא תקבל, אני יודע מה שם לך, תראי, אתם משוגעים. זה תורה, זה שטויות, זה הבלים. תורה אמורה מלשון הוראה, תורה אמורה להורות לנו איך לחיות. וזה הדרך. חכמי, פעם שהיה נביאים, היו באים לנביאים. והנביא אומר לך, מה התיקון שלך? היה אחר כך מקובל, היה אחר כך בעלי רוח הקודש, היו באים לרבנו אריה, מה התיקון שלך? מסתכל על המצח שלך. היום אין. שואל אותך מה אתה עושה? אומר לך, אדוני, 1, 2, 3, התורה הזהירה ואמרה, ישמרו לכם פן יפתה לבכם, וסחתם ועבדתם. אז הקשור הוא מכה, גברת, מה? חושבים שזה עוסקים פה בקוסמים. רבותיי, אין קוסמים. הלו, שלום, כבוד הרב, אתה יכול בבקשה לפתוח לי בספר? אתה יודע, כן, באיזה דף? אתה רוצה ללמוד איתי כאילו, חברותה? מה זה לפתוח בספר? רבותיי, אנשים נדפקו להם מוח. היום זה נהיה בית משוגעים. הוא פותח, הוא פותח ספרים והוא אומר לך, מה הוא אומר לך? מה הוא אומר? אנשים לא מבינים שזה דבר נורא והיום להתעסק בדברים הללו. אין לנו היום, לצערנו בדור הזה, כמעט אין מישהו שאפשר להגיד שזה, לא חלילה, לא בא לדבר על אף אחד.
אבל אין לו כמעט בדורות האלה. אנחנו יתמד, יתמד, דור יתום, לא נשאר לנו שום דבר. איפה התורות שהיה רבי יהודה פתאי, הרב השלום, הרב כדור, היו אנשים, היו לצערנו זה. אז מה, כל אחד שבא מבלבל לך את המוח, את הלך וזה, הוא רוצה לשאוב לך את הכיס, זה הרב, זה מה שאתה רוצה. אותי זה לא זה. ושבתה עד אדוני אלוהיך ושמעת בקולו. צריכים לחזור בתשובה, לחזור הביתה. הקדוש ברוך הוא לא נהנה להכות אף אחד. הקדוש ברוך הוא רוצה שהבנים יחזרו אליו. אבא, מה לעשות? לפעמים אבא רואה שהבן שלו עושה, זה לא איזה כף, אבא גם כואב לו. אבל הוא מבין שזה לטובת הילד, חוסך שבטו, שונא בנו. אני שונא אותו אם לא אתן לו מכה להעיר אותו. אז אני אתן לו מכה, אני בוכה ביחד איתו, אבל המכה הזאת אולי תעיר אותו. אבל אם אני יושב מהצד, אני אגיד, לא קרה כלום. אני רואה והיום. לכן כל אחד מאיתנו צריך לדעת שעכשיו, בפרט בחודש הזה, העבודה שלנו זה אני לדודי ודודי לי. לתת את כל האני שלי, את כל המציאות שלי, את כל החיות שלי, רק לדודי. וזה בכל אדם באשר הוא אדם. אתה בן תורה, אז תשתדל יותר. אתה בן אדם שעובד, תשתדל יותר. מה שאתה מסוגל, מה שאתה יכול, תקרא קצת תהילים במשך היום. אתה לא מסוגל ללמוד דברים. קרא תהילים קצת, יש לך זמן פנוי בעבודה. שב תקרא תהילים. שני פרקים, שלוש פרקים, חמש פרקים ביום, כמה זה לוקח? אפילו לא שלוש דקות. קבע לך חמש דקות ביום לקרוא תהילים, להתקרב לשם, לדבר עם אבא שלך, חדש את הקשר. הוא אומר, בואי נה, הבן הזה לא מדבר איתי בחיים. הוא לא מדבר איתי, הוא לא פונה אליי בכלל. למה אתה לא פונה אליי? כמה זה מציק, כמה זה כואב לאבא שהבן לא יצא, שום קשר, שום כלום. מה, אני אוויר? למה אתה לא פונה אליי? למה? מה, רק חלילה שיש לך בעיות, אתה פונה אליי? אז אני אעשה לך בעיות שתפנה אליי. זה העניין. לא צריך. אני כל הזמן אשמור על הקשר. אבא שבשמיים, אני איתך. הלו, בוס קנדוס. הלו, אני פה. הוא בסדר. אני אוהב אותך. תעזור לי, הורני השם דרכך. אהלך בעמיתך. הלוואי, תן לי כוח. תן לי רצון, תן לי אהבה. תן לי, תכניס אותי פנימה. וואי, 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 מי שמבקש ככה. גם השמיים הם לא הגבול לאן הוא יכול לנסוק. ויש הרבה אנשים שמפחדים מזה. וואי, אם אני מבקש ממנו, אולי הוא ייתן לי. ואוי וחס ושלום, אולי אני חרדי רחמנא ליצלן, השם מרחם ישמור ויציל, בעגלה ובזמן קריב, אמרו אמן. אחי השם, יש כאלה מפחדים מזה, אז הם מפחדים לבקש. מה אתה מפחד? מה אתה חושב שיהיה לך רע? מה יהיה לך רע? מה יכול להיות יותר רע מאדם שרחוק מהקדוש ברוך הוא? רבותיי, אין טובה יותר גדולה להיות קרוב לשם. ומי שלא חש את זה, הוא לא מבין על מה מדובר, אז באמת זה מסובך לו. אבל מי שמרגיש, ואני קרבת אלוהים לי טוב, אני אומר לכם, רבותיי, להסתכל על העולם, מי שמצא בתוך התורה זה להסתכל על העולם ברחמנות. אתה רואה את האומללות, את הרדיפה, את הכלומניקיות, את האפס. את האפס. רבותיי, אני לא מדבר חלילה מיומרנות. אתה יכול לשאול את זה, כל בן אדם שהתחיל לטעום את התורה, אתה מסתכל, בואי נה, על מה אנשים רצים? על מה, ריבונו של עולם? על מה? על מה? הנה, יום רביעי, שיהיה בריא, רון היה איתי, עשינו חופה. חופה של אנשים לא דתיים. הוא היה בתוך העולם הזה. הוא חי בתוך, אומר לי, הרב, אני מרגיש פה רע. אני נזכר בעולם הזה, איזה רדיפה, איזה כלום נקיות, איזה אפס. אנחנו יושבים לומדים שיהיה בריא, עומד לי חברות את שולחן ארוך, טוב ושולחן ארוך עם בית יוסף. איזה התעלות, איזה... בואי נע, אתה יוצא לרחוב, אתה רואה את הפקקים ואת הבלגן ואת העמולה ואת הבנקים ואת... בונו של העולם, ברוך אלוהינו שבראנו לכבודו, בואי נע, אני יושב בתוך גן עדן, אני שוחה בתוך התורה, כיף לי! ואנשים מסתכלים עליך כמה מסכן, אנחנו נקרא את הדתיים, ואנחנו נעשה לכם גזירות. לך הביתה, מישהו צריך את הכסף שלך. אתה זן אותי. אוי ואבוי למי שזן אותי, זה היה ליברמן. הייתי מת לפני שנולדתי. הוא זן ופרנס לכל. הוא נותן אוויר לליברמן באף, מישהו ירצה לסגור לו את האף. מי הוא בכלל? לא הוא, ולא המן, ולא אשוורוש, ולא אף אחד שקם בבריאה יכול להזיק למישהו. יש הכל ברצונו יתברך, הוא שם אותו עלינו, הוא ייקח אותו מאיתנו, וזה הכל בגלל המעשים שלנו. אנשים חושבים, כן, הוא, אין, הוא, יש, הוא, הוא, אין עוד מפדו. אין שום כלום בעולם מלבד הבורא יתברך. אין. מי שחושב שיש משהו אחר, זו כפירה גמורה. וזה אנחנו צריכים, זה העבודה של ראש השנה למעשה. אנחנו מתפעלים כל הזמן שהקדוש ברוך הוא ותמלוך אתה השם אלוקינו ואתה המלך ואתה המלך ואתה המלך וכל התפילה שלנו זה שהמלכות אנחנו נראה כל הזמן בקדוש ברוך הוא המלך והוא המנהיג והוא המנהל ואין אף אחד בזולתו, אין כלום. זה העבודה של ראש השנה, להמליך את הקדוש ברוך הוא.
כי כל השנה אנחנו חושבים, הוא והוא, אין הוא. הוא אחד ושמו אחד, נקודה, אין יותר מזה. וכשאנחנו רבותיי מפנימים את הדברים הללו וצועדים איתם לראש השנה ועובדים על זה, אתה באמת מגיע למלכות אמיתית של הקדוש ברוך הוא. ואז אתה כל הזמן יודע, רגע, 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 רגע. מה מתנגש לי פה עכשיו בתוך הלב? מה הבא יצר הרע עם הדמיונות שלו? מה מתנגש לי פה? רצון יצרי ורצון יוצרי. היצר אומר לי, תעשה כך, והשם יוצרי אומר לי כך, למי יש מה? יש מה למנוול הזה? יש מה לכתבים הללו? יש מה לטלוויזיה? יש מה לחברים שרוצים לגרור אותי לרע ולעבירה? או יש מה בכל השם? בוא נעשה חשבון. למי צריך לשמוע? דברי הרב, דברי התלמיד, דברי מי שומעים? דברי הרב. מי רוצה את טובתי יותר מהבורא? שכל אחד ישאל את עצמו, יש מישהו שרוצה את טובתנו יותר ממנו? הוא אבא שלנו, עלו הוא אביך כניך, הוא עשיך ויכונניך. זה אבא שלנו, הוא יצר אותנו, הוא אוהב אותנו, והלוואי שאבא ביולוגי שאוהב את הבן שלו, יאהב את הבן שלו. פרומיל של הפרומיל, של הפרומיל. מיליון שנה אני אמשיך עכשיו להגיד פרומיל של הפרומיל, זה עדיין לא יספיק להגיד, בשביל לאחס את האהבה של הקדוש ברוך הוא אלינו. אין לנו מושג. אהבתי אתכם, אמר השם, להבין מה זה אהבה של בורא עולם, זה לא אהבה שתלויה בכלום. אז מה? אז אדם יישב ויחלום חלומות. כל אחד מהיושבים פה חייב לי עכשיו 200,000 דולר. לא, הרבה יותר. למה? נתתי לכם עצה עסקית ומסחרית שאין כמוה בעולם. סוחרים עשיתי אתכם. תהיו סוחרים טובים. אל תחליפו קלה בקיים. שמעתם? אל תחליף קיים בקלה. אתה לוקח קלה ומקריב קיים. כל העבירה שאתה עושה, אתה לוקח עולם הזה ומוכר עולם הבא. תחשבו מה זה. בן אדם, אם היית רואה עכשיו חבר שנותן למישהו, כמה זה מציק לנו לראות בן אדם בר מינן מסומם, שהולך לוקח חבילה זהב של ההורים שלו, מסכנים אלה שמסוממים, הם כבר לא רואים בעיניים, לוקח חבילה זהב של אמא שלו ששווה לא יודע כמה כסף, הוא אפילו לא מסתכל כמה זה עולה, שם, לוקח איזה קצת שם והולך. מה בא לך לצרוח? מה אתה עושה? מה אתה עושה? טיפש! בשביל שטויות כאלה, מה אתה מקריב? אתה משוגע! רבותיי, זה אפילו לא בדיחה, זה גם לא משל, זה לא דומה. רבותיי, לעשות עבירה ולשרוף עולמות עליונים ולאבד עולם הבא בשביל הנאה של רגע של שטויות של עולם הזה, רבותיי, אם אדם היה רואה בעיניים שלו מה הוא עושה, היה מת. היה מת! אבל אנחנו לא רואים, צריכים להאמין ולדעת שזה אמת. אחרי 120 שנה אתה תראה את כל זה אמת מול העיניים שלך וזה דופח בפרצוף וזה כואב מאוד, וזה כואב למעלה מכל כאב מדומיין. אין כאב יותר מזה. איזה טיפש הייתי, כמה לא הייתי חכם, למה לא שמעתי בכל מורים, למה לא ידעתי להקשיב, למה חשבתי שאני הכי חכם ואני אכבוש את העולם ואני, איך הזוהר אומר? העולם הזה למה דומה? הרשעים בעולם הזה למה הם דומים? אומר דומים מגלי הים. כל גל שבא אומר, זהו זהו. אני הולך שוטף את כל העולם. חבל לכם על הזמן. אני שוטף את כולם. בא הגל, עולה! מגיע לחול, אתה רואה בלונים. מה זה? החול אומר לו, ההוצאה! ההוצאה! חול שם גבול לים. זה גזירה של הבורא. בא הגל השני, אומר, אני אשטוף את העולם, עזוב. אומרים לו, אבל הקודם לא הצליח. עזב, הוא אפס, תראה אותי. עולה! עוד בלונים. הבא בתור. אני! אומר הזוהר, עד היום, גולגל אומר אני אשטוף, אבל אף אחד לא מצליח. אומר הזוהר, זה כל הרשעים באים. אני אראה לכולם, אני אהיה מטאור, אני איזה... הוא נהיה מטאור. מה נשאר ממנו אחרי שמת? בלונים. ראיתם את כל הזמרים וכל האלים, אלי הזמר ואלי הגרביים שלי, לא יודע איך קוראים להם, אלי הזה ואלי ההוא, כל מיני, כל אלוהי עמים אלילים. מה נשאר מהם? תגידו לי. מה נשאר מהם? תראו לי אחד שנשאר ממנו משהו של וואו, קדחת. לעומתם, להבדיל מיליארדי הבדלות, מה נשאר מרבי שמעון בר יוחאי? או, מה נשאר מרבי אלעזר בנו? רבי מיר בעל הנס, רבי יוחנן, ריש לקיש. עד הדורות האחרונים שלנו, שבת היה פטירתו של הבן איש חי הקדוש. אפשר לתאר רבותיי? רב כדורי, מרן הרב עובדיה, הרב שח, סטייפלר, חזוניש, חפץ חיים. רק להגיד את השם שלהם אתה מתעלף.
יש רגע בעולם שלא מזכירים אותם בהערצה אין סוף, ולומדים את הפסקים שלהם ויושבים ועמלים בהם יום ולילה, ותפס את הראש ואתה אומר את בונו של עולם. מרן הרב עובדיה שישב ועמל בתורה יומם ולילה, לא ישן כמעט, באמצע הלילה היה קם, מעידים עליו בני ביתו. יום חמישי הרב יעקב סיני היה, זה, הוא קורא לו נכד שלו, זה, הוא נשוא עם, עם הנכדה. אז הוא היה צמוד לרב. אז הוא מספר שהיו רואים אותו באמצע הלילה, מתעורר, קם, הולך, כותב משהו, ואיך ברכות התורה לומד, הוא נזכר במשהו באמצע השינה. כותב פסק הלכה והולך לישון. עוד פעם מתעורר, עוד פעם הולך כותב. מה יש לך אתה? הוא לא יכול, זה החיים שלו. זה היה החיים שלו. יום ולילה, בלי הפסקה, לומד ולומד ולומד ולומד. חז"ל אומרים, שכר תלמוד תורה כנגד כל המצוות. וכשם ששכר קיום לימוד תורה כנגד כל המצוות, כך עונש ביטול תורה כנגד כל עבירות. אין עבירה יותר חמורה מביטול תורה. ותלמוד תורה כנגד כולם בקיום, תלמוד תורה בביטול כנגד כולם גם כן. ואנחנו בתוך הבידוי אומרים, שמנו, בגדנו, גזלנו. אנחנו איך אומרים את זה? שמנו, בגדנו, גזלנו, דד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 
משהו. אתה יודע מה זה בגדנו? אתה יודע מה זה להצהיר על בגידה עם מלא? בגדנו, הייתי צריך להתעלף במקום, למות. אנחנו רואים את זה. הרן הרב עובדיה שהיה אומר, ביטלנו תורתך ימים ולילות, היה בוכה. הרב עובדיה ביטל תורה ימים ולילות? השם תעזור לי לבטל תורה כמו הרב עובדיה, אני מתחנן אליך. הלוואי שיזכה לבטל תורה כמו מרן הרב עובדיה. אם יהיה כזה, יהיה תנה. מה אתה בוכה? פה פינה ויכלתי יותר, והוא אומר, כן, שאלו אותו הרב, מה? אמר, מה עם ערבות? אמר, אולי יכולתי אני מגודלי, בגלל שכל כך מכירים אותי, לעשות עוד יותר, ועוד ילד יהודי היה מכיר את השם והיה לומד תורה, וזה בגללי שהוא לא לומד, אז זה ביטול תורה שלי. שמעתם תשובה? אני אדם גדול, כולם שומעים בקולי, אז אם הייתי יוצא עוד קצת, מה עוד קצת? היה יוצא בגיל 95 מקומות. אני לפעמים הולך, אני ביום העצמאות הלכתי 5-7 מקומות, ביום העצמאות מהבוקר עד הלילה התעלפתי. בן אדם בגיל 90, מסתובב עם מסוק, מעיר לעיר. אתם קולטים על מה אני מדבר איתכם? בחודש אלול היה מסתובב כל יום 5-6 מקומות. ועוד אומר, תשמע, אולי לא עשיתי מספיק. אתם יודעים איזה תביעה עצמית הייתה לו? אומר, יש 1.5 מיליון ילדים יודעים מה זה קריית שמה. אולי זה אני השם. אם יש היום מישהו שמכיר את השם, זה בגלל, זה הרב עובדיה השם. אם יש מישהו שמכיר מה זה פסיקי מרן השולחן ערוך, זה הרב עובדיה השם. אם יש מישהו היום שיודע מה זה מעלה של לימוד תורה והלכה, זה הרב עובדיה השם. זה הכל, הוא הרים את כל האברכים שאתם רואים היום, זה כל האברכים שאתם רואים היום, נהיו תלמידי אחרים, תותחים, זה הכל תוצאות של הרב עובדיה, אין שום דבר, הכל זה. והוא בוכה, ביטלנו תורתך ימים ולילות. אז מה אנחנו צריכים לעשות? להתעלה. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. לך בחר השם אלוקיך. למה בחר בנו? זה אומר הרב. מפני שהם מקיימים התורה והמצוות באימה ויראה בכל לבבם ובכל נפשם. זה היהודי. לא היה בעולם ולא יהיה עם שימסור נפש על התורה כמו עם ישראל. אין דבר כזה. אין דבר כזה. ואנוכי נטעתיך סורק. עם ישראל רבותיי זה עם שמסר נפש. מת. על קידוש השם בעין שמירת שבת. מת כדי למול את בנו. מת כדי לא לאכול חזיר. דחפו לו את החזיר בשואה, בן אדם מצד הדין מותר לו לאכול חזיר. מותר לו לאכול חזיר. זה פיקוח נפש. פיקוח נפש דוחה כל התורה כולה. חוץ משלוש עבירות החמורות, כל התורה כולה דוחה. חזיר מותר לאכול, בן אדם שאינו מה לאכול, יאכל חזיר, יאכל אכפר, יאכל נמלה. ממה תאכל, תאכל. אין מה לעשות. יש מחלוקת, יברך על זה, לא יברך על זה. אבל עזוב עכשיו את זה, אוכל, תאכל. הוא בתוך השואה ואין מה לאכול, בא גרמני, דוחף לו לפה, חזיר, והוא סוגר את הפה בכל הכוח, והוא דוחף לו עד שהוא מת. אתם שומעים על מה דובר כאן? זה עם שאין דברים כאלה, הגויים היו נרתעים אחורה, נופלים, אומרים, בואי נה, זה לא נורמלי. כזה עם אין. שזה בחר בנו הקדוש ברוך הוא. הישראל עזים שבאומות. מה אומרת מסכת ביצה?
צלף עז שבאילנות, כלב עז שבחיות, תרנגול עז שבעופות, ישראל עזים שבאומות. מה זה העזות של ישראל? מה היא העזות הזאת? מסביר המערשה, מה זה העזות? מה העזות של הכלב? מה זה כלב עז שבחיות? מה העזות של הכלב? אומר המערשה, העזות של הכלב זה שאם פעם אחת נתת לו עצם לאכול, זרקת לו חתכת בשר, הוא כל הזמן ירדוף עריך. תעשה לו קישטה, תזרוק עליו ולא יעזור לך, כל הזמן ילך אחריך. התחתנת איתו, זהו. אומר זהו זה. עם ישראל עזים שבאומות, העזות שלהם, שכשהם דבקו בקדוש ברוך הוא, תהפוך את העולם, לא עזים אותו. זהו, נגמר. תהפך העולם, יבוא סטלין, ימח שמו ויאבד זכרו, ישחקו עצמותיו ועצמות אבותיו בקבר. יבוא ימח שמו ההיטלר הזה, ויבוא לא יודע מי. מי אתה? מי אתם? את מי הם רואים? למות? נמות! זה לא סוף העולם, יש המשך, יש העולם הבא. מה באנו פה להישאר? כולם בסוף ימותו. אז משנה היום או מחר? זה לא זה. זה עם ישראל. זה עם ישראל עזים שבאומות. אחים יקרים, אנחנו צריכים לדעת, יש לנו מעלה גדולה וצריכים להתפאר בה, וזה מה שהוא כתב מההתחלה. אתה לא מישהו רגיל, תבין. אתה לא רגיל, אתה לימיטיד. אתה יודע מה זה לימיטיד? זה הוצאה מוגבלת. זה אתה, זה אני, זה אנחנו. הוצאה מוגבלת זה מהדורה מיוחדת, זה רק יהודים. בעולם יש מלא גויים, יש להם אף כמו שלך ופה כמו שלך, אבל לב כמו שלך, נשמה כמו שלך אין להם. זה משהו אחר לגמרי. זה תכונות אחרות. יום השלישי שעבר, בא אליי מישהו ביהוד, אחד מהתלמידים, הנאמנים שלנו, צדיק. היום תמיד חכם שמשמור אותו. אומר לי, הרב, אתה לא מאמין. אמרתי לו, מה? אומר לי, גיסי, אני מכיר אותו, שנים. הבן שלו, הוא הולך להתחתן עם גויה. והיא עכשיו גומרת את הגיור. יום חמישי שעבר, היא צריכה לקבל כבר את הגיור. אמר לי, הרב, לא גיור ולא מיור. היא לא עושה כלום, והיא לא מתכוונת לעשות כלום. ומי שמתגייר, צריכים לדעת, הרבה מבולבנים בזה. אין אשר הרבה אנשים רושים שגיור, זה הולכים, עושים טקס, וזהו, נהיה יהודי. גוי או גויה, שבאים להתגייר. א', אם הם באים להתגייר בגלל שהם רוצים להתחתן עם יהודי, לא מקבלים אותם. הוא צריך לבוא רק בגלל שהוא רוצה את השם. אני רוצה להתחתן עם יהודי, אז אני צריך להתגייר, אז אני מתגייר. לך הביתה. גוי שבא להתגייר, אומרים לו חבוב, אל תתגייר. היום בצהריים, שתבח שמולה, תראו איזה סיבוב. בא לי בצהריים, היום פה מישהו בצהריים. מי ראה אותו שנכנס אליי? אושרי, אתה ראית אותו, נכון? נכנס בחור בלונדיני. הרב, אתה זוכר אותי? פנים מוכרות לי, אני לא זוכר, אני רואה מלא אנשים, אני זוכר. אומר לי, אני הייתי צריך לפני שנתיים ואמרתי לך שאני רוצה להתגייר. אמרתי לו, נו? ואתה אמרת לי, אל תתגייר. אמרתי לו, נכון. וזה הדין, צריך להגיד לך, אל תתגייר. אמרתי לי, משמע לך, תשאר גוי, ושמור שבע מצוות בני נוח. אמרתי לו, נכון, כך כתוב בהלכה. אומרים לגוי, שמע, לך, לך, אל תתגייר, משמע לך. מה אתה צריך צרות? אתה יודע כמה הלכות? אתה רוצה למות? חייב מיטה, חייב מיטה? אצלך אין כלום. שמור שבע מצוות. אתה יודע מה זה שבע מצוות ונוח? הכי קל בעולם. עבר מן החי. אל תאכל עבר מן החי. מה, אתה חייב ללכת לקחת לפרה את הרגע במשך שהיא חיה לאכול? פוק לה פטיש בראש, תאכל. לא צריך שיטה של הרב מחמוד, לא הרב מחמוד. פטיש במוח, תחשמל אותה, לא יודע איך תעשה, תאכל. קשה? לא מסובך. אתה יכול לאכול הכל, שפנים, ארנבות, ג'וקים. אתה יכול ללכת לסין, לקנות ג'וק מצופה שוקולד, קריספי, תאכל. אין לך שום עבירה, אתה לא צריך לברך, לא ברכה ראשונה, ברכה אחרונה. כלום! אתם יודעים איזה קל? ב', ברכת השם, א', ב', ג', ד', א', עבר מן החי. א', מתחיל, עבר מן החי מתחיל ב', ב', ברכת השם. אל תקלל חס ושלום אף פעם כלפי מעלה. מסובך? שתי מצוות כבר בקלות. ג', גזל, אל תגנוב. ונלוג השם. ד', דינים. מה זה דינים? שצריכים לעשות להם לעצמם, לא לפי שולחן ערוך, דינים שלהם, הגויים יעשו להם בית דין. זה לא קשור אליך, זה קשור לכלל. הלאה. ועוד שלושה עבירות החמורות, עבודה זרה, אסור לך לעבוד. גילוי עריות, אצלהם זה דינים אחרים שגילוי עריות לחלוטין לגמרי, שלא ילך עניין של חברו וכו'. ושפיכות דמים, לא לרצוח, מסובך. תראה באיזה קלות, ואם אתה שומר את זה, אומר הרמב״ם, עכשיו תקבלו תיקון טעות. ואנשים אומרים, זה היה חסיד אומות העולם. זה שם מושאל. אין דבר כזה חסיד אומות העולם בגלל שהוא עזר ליהודים. זה שם מושאל חסיד אומות העולם.
אז הוא יקבל שכר אצל השם. אבל חסיד דומות העולם, בהלכה, בהגדרה שלו ברמב״ם, זה גוי, אומר הרמב״ם. מי הוא חסיד דומות העולם? זה גוי ששומר שבע מצוות בני נוח, וזה לא מספיק. גם אם הוא שומר שבע מצוות בני נוח, זה לא נחשב. שהוא שומר שבע מצוות בני נוח, בגלל שהשם ציווה בתורה על ידי משה רבנו. ואם הוא שמר שבע מצוות, לא בגלל משה רבנו שציווה בתורה, לא נקרא. אין לו עולם הבא. שמעתם? אמרתי לו אז. אז הוא אומר לי ככה, אמרתי לו, נו, מצוין. אמר לי, אבל בסוף התגיירתי. לא עמדתי בפיתוי. ואני שמח. אצל השתבח שם עולם. אז אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, שכשאנחנו מדברים על מציאות של גוי, גוי זה גוי. זה משהו אחר לגמרי. ואנחנו עם ישראל אף פעם לא שכנענו אף אחד לבוא להיות יהודי. ועד רבה אומרים לו, גם אל תהיה. ומי שהולך ומתגייר בגלל שהוא רוצה, זה טובת הנאה, בגלל שהוא רוצה קרבה לשלטון, הוא רוצה לקבל מעמד, רוצה להתחתן, לך הביתה, לא מקבלים אותו בכלל. אז צריך לתקן טעות פה. ומי שמתגייר על דעת לא לשמור מצוות בכלל, הוא אף פעם לא יתגייר. זאת אומרת, אחיך, אחותך התחתנו עם גוי או גויה. זה פשוט נורא והיום. והיום זה נהיה לצערנו תעשייה. אומר לי הרב, אני אומר לך, לא, מה עושים? איך אפשר לעכב אותם? עשיתי לברר, אמרו לי, אין מה לעשות יותר מדי. למה הם התקשרו, יגידו להם. התקשרו, יגידו, התקשרתי לרב אבידר, ביום שלישי. הוא דיין בבית הדין, שאלתי אותו. אומר לי, תראה, יש מערך הגיור, תתקשר לשם, שם, תתקשר לשם ולהודיע. אומר לי, אבל אני מודה לשם עד היום שאני לא מתעסק בגיורים. אומר לי, זה ירחם השם איזה צרות יש שם. שמודה לשם שאני לא מסתבך בצרות האלה, של העבירות האלה, לגייר בגיור, לא גיור, עזוב אותי. אומר, יש מערך הגיור, אפשר להתלונן שם עליה. אומר לי, אבל זה לא יעזור. למה? אומר, אם יגידו לעברו עליך ככה, תגיד, לא נכון, אני ככה. מה, מה יעשו? אין מה לעשות. תראו באיזה פרוח אנחנו נמצאים. אז אדם שמחנך את הבנים שלו בצורה כזאת. אז זו, ואז שנתן לו פתיחות בספר חילוני, אבא שלך היה שימפנזה, אמא שלך הייתה ממוטה, ואת אישה, אנחנו משפחה של גן חיות, אז מה אתה מצפה? מחר מוחרתם יביא גוי או גויה, הבת שלך או הבן, אל תבוא בתלונות לאף אחד. זה מה שהוא שפק, זה מה שהוא ינק, לא רואה שום הבדל. כשהבן שלך ילמד שערי תשובה, כשהבן שלך ילמד סילת שרים, כשהבן שלך ילמד קצת גמרא, ויכנס באור התורה, איזה הווה אמין יהיה לו בעולם, בחלומות שלו להתקרב לדבר כזה. בחלומות בלילה. בחלומות בלילה. למה? כי הוא לא ראה אף פעם משהו מיוחד ביהודי. שבוע שעבר, עשיתי חופה, ביום חמישי. אני יושב לעשות, היה לי חופה ביום של רביעי, יום חמישי. יום חמישי עשיתי חופה באולם שפעם היו קוראים לו שמיים כחולים. היום קוראים לזה, שכחתי את השם שלו, לא משנה. קיצור, אני יושב שם, אני רוצה לכתוב כתובה וכו', אני צריך עכשיו לחופה עדים. אני אומר, תשמע, יש לי עד את הבן שלי, אני והבן שלי לא יכולים ביחד. הרוב שם זה כולם חילונים. תציג לי איזה עד. אז יושב שם איזה מבוגר אחד, אומר לי, אני עד. עד, אתה עד שבקומקום יכול להתעדות, מה עד? איזה עד? לא שומר שבת, לא כלום, הוא צריך לשמור שבת. עזוב אותך, נו! אני יהודי! עזוב אותך. אני יהודי, מסכן, זה לרחם עליו, הוא פשוט לא יודע כלום. הוא לא יודע כלום. הוא לא מבין מה אני רוצה ממנו. הוא יהודי, הוא משתבח בזה שיהודי. מה עושה אותך יהודי אם אתה לא שומר שבת? מה עושה אותך יהודי אם אתה לא מניח תפילין קודם? תגידו לי רבותיי, מה זה המילה הזאת יהודי? זה לאום? מה זה ישראלי? מה, שרשרת חי? פעם הרב ראה מישהו שואל אותו יותר מדי שאלות, מקשה קושיות על הדור, אמר לו, תראה, יש לך פה שרשרת חי, פה יש לך שערות, חי, צומח, דומם. המוח שלך פה לא עובד. מה אתה מבלבל את המוח? הוא רצה אחרי זה, כשהוא קלט שאני לא מתייחס אליו, כאילו הוא מדבר שטויות, הוא בחיפה ניגש אליי להראות לי כמה הוא ידען, אבל לא הבין שכמה הוא יראה לי, כמה הוא בכלל לא מבין כלום. הוא בא, אומר לי, ועוד הרב, עכשיו חתן מקנה עוד לעלו, ואני יושב בשד, שמתי כיסא ואני יושב, חכה, אני יושב עם הפנים הפוך, למה שם כולם יעזור, הקדוש ברוך הוא, נראה כמו חוף ים. אז אני יושב עם הפנים הפוך ואני מחכה שיתחיל החופה. אז אני יושב, פתאום בא לי, כבוד הרב, אתה לא מבין מה קרה? אמרתי לו, מה קרה? הדי-ג'יי, אני צעקתי עליו, הוא רוצה לשים עכשיו שיר שמע ישראל, והחתן מקנה עוד לא פה. נכון שזה אסור? איפה יש הלכה שצריך שיר שמע ישראל? אמרתי לו, מותר, מותר. אתה בטוח? תבדוק את זה. אני אגיד לכם, זה מרוב, אם זה לא היה עצוב, זה היה מצחיק. אתה מסתכל, אתה אומר, ריבונו של עולם, בן אדם בן 70, 75 נראה. תראה מה מנת המשכל שלו, כמה זה כואב, יהודי, הוא היה צריך להיות,
רבותיי, הרמה. רבנו משה איסרלש נפטר בגיל 42. הרמה על השולחן ארוך. הבח נפטר בגיל 42. אתם יודעים כמה הם כתבו? השח, כתבו בלי סוף תורה. בגיל 42 נפטרו. בואי נה, הם היו גאים בגיל 75, אתם יודעים לאן הם היו גאים? בואי נה, אבל אני שלא יודע כלום. זה לא שורד, זה לא כואב, זה לא משגע. ומה אנחנו עושים אותו דבר? אתה מגדל את הבן שלך בבית ספר חילוני, זה מה שאתה תעשה אותו, כזה גולם, כזה מסכן, כזה אומלל, שלא יודע מה זה, אני יהודי, מה עושה אותך יהודי? לפני 75 שנה חתכו ועשו ברית, חזק וברוך תהיה, שלישי העולה יעמוד בכבוד. מה זה? זה הרמה שלנו, לאן את זה? כשאנחנו, תסתכלו איזה גדולים צמחו לנו, למה שאתה לא תהיה כזה, שהבן שלך לא יהיה תלמיד חכם גדול? למה? למה שתפסיד את זה? אני לא מצליח להבין. למה? למה שאנחנו לא נרוויח את הדבר הגדול הזה? מה, אנחנו כאלה לא חושבים, כאלה לא מבינים עניין? מי פה אולי רוצה שיהיה לו בן כמו מרן הרב עובדיה? מי פה אולי ירים את האצבע, אני רוצה שיהיה לך בן כמו הבבא סאלי, יקפוץ על ארבע. יש לך בן כמו הרב כדורי, על שמונה הוא יקפוץ. הבן שלי יהיה בטייסת. הבן שלי יהיה אסטרונאוט, קוסמונאוט. נו, יהיה אסטרונאוט, מה יצא ממנו? מה יהיה? תבוא לעולם הבן לך, שאו שערים ראשיכם ויבוא אביו של האסטרונאוט. מה אתה? איך אמר פעם מישהו? אמר, אתם עייפים אתם. אתם מתגאים שאתם מגיעים לחלל וצריכים חללית ויכולים למות בדרך. תראה מסכן אילן רמון מה קרה. לוח אחד של, של, של קרמיקה הלך, תראה ירחם השם. ואיזה סכנות לאסטרונאוטים עד שמה, ולעלות לירח, כמה עבודה, וכמה השקעה, וכמה דלק, וכמה משאבים. רק להגיע לירח. אומר, אנחנו? שנייה אחת אני עושה תשובה, אני בכיסא הכבוד. איזה מירות. פופ! אני למעלה. מה אתה מבל תמה? בלי חללית, בלי כלום, שנייה אני למעלה. שנייה אחת אני מזכיר את שם הקדוש ברוך הוא, אני למעלה, אני ליד כיסא הכבוד, אני מתפלל, אני נמצא מולו. תראי לי, אתה מבין מה אני מדבר איתך? אני לא צריך מכשירים, אני לא צריך כלום, אני בשנייה שם. זה דברים לצערנו רבותיי שלא מדוברים ביום יום, בכלי התקשורת ודאי שלא, ואל תצפו לראות את זה שם, כי שם מדברים בדיוק את ההפך, ונסים לגרור אותך רק לאבון ועבירה ולשאול תחתית. מי שמחפש את האמת לא מחפש אותה ב... סליחו לי על הביטוי, בחדר זבל. מחפש אותה בתוך האמת. המקום של האמת רבותיי הוא בתוך התורה הקדושה. תורת אמת נתן לנו. אמת תורתנו הקדושה. אין בעולם אמת אבסולוטית כמו התורה שלנו. אין, אל תחפשו כי אין. וכמו שאמרתי לכם כרגע, תנאים, אמוראים, ראשונים, אחרונים. תראו שם, אין, עיקוב הדין נתר, אין רחמים. האמת יורד דרכו, ולא משנה מי שיהיה לפעמים כזה קטן גבר על הארי, והלכה כמותו. אז מה? זה אמת. באמת היא אמת אחת, אין משחקים, אין פה מסו פנים. לא, תשמע, זה הרב ההוא אמר, לא משנה מי אמר. זה נגמר הסיפור. זהו, הכל מתגמד ליד האמת. ולכן, אחים יקרים, כל אחד מאיתנו צריך לדעת שאנחנו מתקרבים ליום האמת, ויום האמת זה יום הדין ששם מסתכלים עלינו ובוחנים כל מעשה ומעשה לפרוטרוט. צריכים לבוא לאמת עם הרבה אמת. לכן כל אחד מאיתנו צריך עכשיו, בימים הללו, לנצל את הימים שנותרו, לא נשאר לנו הרבה. אנחנו כבר ממש, הנה היום יום שני, עוד שבועיים, מעכשיו, זה ראש השנה. אתה בלילה של ראש השנה. אז יש כאלה שחושבים, הוא יאכל תפוח בדבש, יהיה לו שנה טובה. הוא יאכל ראש כבש, בכלל, השנה שלו תעשה מה. תגיד לי, מה אתה מבול? זה באמת מה שעושה את הכל. אז היינו לא הולכים להתפלל, אוכלים ראש כבש, אוכלים רימונים, שנה טובה, התראות. זה רק, כמו אומרת, סימן המילטה, זה סימן טוב. ולא שזה העיקר. אז יש אנשים, כל המוח שלהם לפני ראש שנה עובד, איזה אוכל הוא יביא. הוא יקנה בשר כזה, ויביא עוף כזה, ויביא תבשיל כזה, ופירות כאלה. כל המוח, תגיד לי, זה ראש השנה. ראש השנה העיקר, העבודה שלו זה עבודה פה בפנים, כדי להצליח במשפט, בעזרת השם יתברך שיחוננו, אלוהים יחוננו וערכנו יאר פניו איתנו סלע. שהשם יאר פניו איתנו סלע, יאר פניו, שהשם פניו אליך ויחונקה, תן לנו חן, יאר פניו איתנו, הקדוש ברוך הוא יעשה לנו לפנים משורת הדין, זה מה שאנחנו מבקשים. והגמרא שואלת, איך אנחנו מבקשים שיאר השם פניו אליך ויחונק? איך יאר פניו אליך? הגמרא שואלת, הרי הקדוש ברוך הוא אין לו פניו משוא פנים, ולא לוקח שוחד. איך יכול להיות שהוא נושא פנים לישראל?
יאר השם פניו אליך, זה יישא לך פנים. יישא השם פניו אליך, יישא לך פנים. איך יישא לך פנים? הרי כתוב שלא נושא פנים. זאת אומרת, גמרא עונה. אמר הקדוש, אמרו מהלכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא, יישא השם פניו אליך, איך אתה נושא פנים? הרי כתוב בתורה שלך, לא יישא פנים ולא ייקח שוחד. אמר להם הקדוש ברוך הוא, נכון, אתם צודקים. אבל איך לא יישא להם פנים לישראל, שאני אמרתי להם, ואכלת ושבעת וברכת. מתי צריך לברך שאתה שבע? אם אתה לא שבע, אין ברכה, מדאורייתא אין ברכת המזון. והם מחמירים על עצמם אפילו כזית וכביצה מברכים ברכת המזון. איך אני לא אשא עליהם פנים? תגידו לי עליהם. שמעתם מה המצוות עושות? מקרבים אותנו לשם. והשם נושא לנו פנים ובא ואומר, תוריד את העבירות מהשולחן. שנה טובה, הצלחה, בריאות, שפע. שא! הבא בתור. שא! למה? הוא אוהב אותי. הוא עושה תשובה מהאהבה. הנה, מה זה? זה תשובה מהאהבה. הוא מוכן להחמיר על כזית וכביצה. מי עושה דברים כאלה? אחד שאוהב, אחד שלא אוהב, אני פטור, יאללה. לא, לא, לא! אני עושה. בזה הסבר שבגמרא, בזה נסיים. הגמרא אומרת שאנחנו הרי בראש השנה כמה תקיעות צריכים לתקוע מהתורה? 9. רק היום אנחנו לא יודעים מה זה התקיעה ומה זה התרועה ומה זה התרועה, אם זה שברים או תרועה. אני לא אכנס לכל הפרטים. לכן אנחנו עושים 30 קולות. תשרת, כי אולי זה גם שברים וגם תרועה ביחד, תרת, אולי זה תרועה שאנחנו מכירים טו-טו-טו-טו-טו, ותשת, אולי זה טו-טו-טו. אז אולי זה, אז עושים את כל הווריאציות שמי שאמת נצא בו. אז זה היה מספיק 30 קולות. אתם יודעים כמה קולות תוקעים הדתיים האלה? 101. תגיד לי, איך הגעת מ-30 ל-101? לא. תוקעים 30 קולות בהתחלה, לפני תפילת 18. 30 קולות בתפילת 18 בלחש. ביחד 60, 30 קולות בחזרה, ביחד 90, 10 קולות אחרי חזרת השץ, בתענו ותעתרו מן השמחים מן השמיים בקדיש, עוד 10 קולות, 100, אחרי התפילה, תרועה גדולה, 101 כמניין מיכאל. איך הגעתם אתם הדתיים ל-101, היה 39, נהיה 30, נהיה 101. הגמרא שואלת, בסרט, שואלת הגמרא, מפני מה תוקעים ומרעים כשהם יושבים? ותוקעים ומרעים כשהם עומדים. יש תקיעות דמיושב, תקיעות דמעומד. הראשונות שאנחנו עושים זה מיושב, כולם יושבים. והשניות זה בעומד, זה בתפילה, 18. אומרת הגמרא, כדי לערבב את השטן. השטן בא לקטרג, הוא מתערבב. מה זה מתערבב? מה שם אותו בבלנדר? מה זה מתערבב? מה עשו שייק, שייק שטן? מה כתוב שם? שמור מה אומר התוספות. הוא אומר, הרי עם ישראל חייבים לעשות רק 30 קולות, לפי שיטתם, כי הם לא יודעים מה זה. ומה הם עושים? יותר ממה שהם צריכים. עכשיו מה הוא בא לקטרג, להגיד שעם ישראל לא בסדר. ברגע שהם עושים רק מה שהם חייבים, זאת אומרת שיעשו תשובה מהיראה. אני עושה מה שהשם אמר, מי שעושה מהיראה הוא עושה רק מה שהוא חייב. כשאנחנו עושים יותר מה שאנחנו צריכים, אז זו תשובה מהאהבה. ומי שחוזר בתשובה מהאהבה, מה הדין שלו? אז זדונות נהפכים לו לזכויות. זאת אומרת, כל עבירה נהפכת למצווה. מה השטן אומר? לא שאני רוצה קטרג עליהם. קטרג, קטרג, עכשיו הכל מתאפר לזכויות. קטרג, זכויות. לא, אין לי כלום מה להגיד. הוא לא רוצה שיהיה זכויות, זה שותן את הפה שלו. הבנתם? זה שעושים מאהבה. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, ואהבת את השם אורך, צריך לאהוב את השם, צריך לרצות לעשות, צריך להבין שהכל זה טובתנו הנצחית. בעולם יהיה איתנו, יזכה אותנו לתשובה שלמה, מתוך שמחה ואהבה. זכה לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן ואמן, חזקו ואמצו.